לפני שבועיים הראינו לכם כאן במהדורה שורה של מקרים שבהם ניצלו חייהם של אנשים שקיבלו אירוע לב קשה ופתאומי. במגן דוד אדום מציבים בימים אלה עשרות מכשירי דפיברילטור ברחבות הערים הגדולות, מכשירים שיכולים להציל חיים. גב אבן מביא הערב תיעוד נוסף של אדם בעת התקף לב והטיפול הרפואי במיון טרם שהציל את חייו. הנה. ממש בכניסה לטרם כן התמוטטתי. זה קרה לפני שבועיים בדיוק. סוהיל, בן 53, הגיע למיון טרם בעיר קרמיאל כדי ללוות את ביתו לטיפול רפואי שגרתי. הנה הם כאן בצילומי מצלמות האבטחה נכנסים פנימה, אבל אחרי כמה צעדים בפנים סוהיל לפתע קורע על ברכיו. לרגע זה נראה כאילו הוא מתכופף להרים משהו, אבל אז הוא משתטח על הרצפה. כך נראה התקף לב בזמן אמת, והטיפול שסוהיל יקבל עוד רגע הוא ההבדל בין חיים ומוות. אני זוכר שהיו לי כאבים בחזה, כאב בסחרחורת. ואז התמוטטתי. מי שהופך כאן את סוהיל ומתחיל לטפל בו הוא פאדי, פרמדיק, והנה כאן פאדי ואנשי צוות נוספים מרימים אותו אל הכיסא ומפנים אותו לטיפול. הבנו אותו מיד לחדר טיפולי מורכב, שם היה אבחון של אוטם בשריר הלב, קיבל את הטיפול המתאים, ועובר על ידי צוות מדה לבית חולים נריה, ושם הוא מיד הוכנס לצינטור. מדי שנה לוקים בהתקף לב כ-20 אלף ישראלים, אבל מעט מאוד מהמקרים האלה צולמו בזמן אמת. בכתבה גדולה ששודרה כאן לפני כ-3 שבועות הצגנו מספר מקרים כאלה, שבהם חיים ניצלו הודות לטיפול מהיר של עוברי אורח ואנשי מדה. כך למשל יאיר שחטף דום לב כששחה בברכה בירושלים, דוב שהתמוטט כשרץ על הליכון, ואומרית שלה זה קרה במהלך שיעור ספורט בווינגייט. לא רוצה לחשוב על מה שהיה קורה לו אם זה היה קורה בבית, אבל יש לו נס מהשמיים שזה קרה אצלנו בכניסה בטרם, במקרה. במקרים שבהם מדובר בדום לב על רקע הפרעת קצב, מכשיר הדפיברילטור שגורם ללב לחזור לעבוד באמצעות מכות חשמל, יכול להציל חיים, כך זה עובד. אני מגיע, פותח את המכשיר הדפיברילטור וממתין להנחיות. עצמן את הרפידות וחוזקה. אל תיגע במטופל. עזוב. מתכונן למתן שוק חשמלי. כולם להתרחק. שוק חשמלי הוא עבר. ככה בן אדם חוזר לחיים. ככה, בדיוק. אבל למרבה הצער, החוק שמחייב להציב מכשירים כאלה במקומות ציבוריים אינו נאכף. הערב אנחנו מדווחים לראשונה על פרויקט חדש של מדה, במסגרתו מוצבים לאחרונה עשרות מכשירים כאלה ברחובות הערים הגדולות. אני נמצא כרגע בכיכר רמב״ם ברמת גן, מקום הומה אדם, אלפי אנשים עוברים כאן כל יום. ואם חלילה מישהו מהם יתמוטט עכשיו ויפסיק לנשום ואני אתקשר למדה, אז הם ישלחו לכאן אמבולנס, אבל הם גם יכוונו אותי לדפיברילטור רחוב שמוצב כאן, הם יפתחו אותו מרחוק ואני יכול להוציא את הדפיברילטור, לגשת, לתת מכת חשמל ולהציל חיים. על רקע תיעוד נדיר נוסף של הצלת חיים ששודר כאן בכתבה אצלנו, נזכיר שוב, כשאדם מתמוטט לידכם ומפסיק לנשום, מיד מתחילים לבצע בו עיסויי לב, מתקשרים למדה, ולא מפסיקים עם העיסויים עד שמדה מגיעים. אני בריא, אני כל הזמן בריא, ועכשיו בריא, בעזרת הצוות שלהם. תודה לאל. אם זה בטרם ואם זה בבית חולים נהריה. אני מודה להם הרבה. זה משמח אותי, זה רגש אותי מאוד עכשיו לראות אותו הולך על שתי הרגליים, ללא נזק כלשהו, זה מבחינתי סיפוק אדיר. וכדי שנוכל לדווח לכם על יותר מקרים עם סוף טוב כמו אלה שהוצגו בכתבה הזאת, נדרשת פריסה גדולה יותר של דפיברילטורים ומודעות גבוהה יותר שלכם, עוברי האורח, לחשיבות של טיפול מיידי עד להגעתו של אמבולנס.